אם אתה הגעת למצב שאתה קודם כל לא יודע כל כך מה אתה רוצה, אז אתה ממשיך לשאול עוד שאלות עד שתדע. ואם אתה מתעייף, זה סימן שאתה לא הולך עד הסוף. אתה צריך ללכת עד הסוף שאתה נותן 100% מכמה שאתה יכול. נתת 100%, 100% שאתה לא יכול אפילו טיפה יותר. 100% נפלת תוך כדי מלחמה. יפה. את 100% תהפוך להיות אלוהים. נתחלתי כמו, כמו שאני שואל לך, התייאשתי ואז אמרתי. לזה קוראים לוזר בעיקרון. אל תיקח את זה אישי, לא כולם, בסדר? מסביר לך. בעיקרון, אתה אומר, לא משנה מה יקרה, אני אלך עד הסוף. אני אבין את עצמי עד הסוף. עכשיו, זה שבאת לפה, זה טוב, כי זה חלק מההבנה. איך תבין? אז יש מישהו שיכול להסביר לך, לתת לך כיוונים. אני אתן לך דוגמה. זה דוגמה. אני הייתי 13 שנים ספקתי כדורסל. כשהייתי ילד, אני הייתי 19. והמטרה שלי הייתה להיות שחקן כדורסל. לא מעניינתי כלום. אחר כך שהפסקתי, לא מצאתי באמת משהו שאני רוצה. אז זה ממשיך, ממשיך. אבל אומרים שאני... התשובה פשוטה. שאני לא יודע מה אני רוצה. אתה צריך למצוא משהו, זה בדיוק כמו הריקוד, מה זה שונה מהריקוד? זה אותו דבר. אתה צריך למצוא משהו שיהיה לך טוב בפנים. תבין את ההבדל. כשהיית ילד קטן, חשבת שאם תהיה שחקן כדורסל תהיה מאושר. היום אתה מבין, מה, אם אני אסלם, השחקני כדורסל הם מאושרים? גם לא מאושרים. מאושרים? לא, פשוט ויתרתי על זה. לא, אבל היום אתה לא מוצא מה שאתה רוצה, כי שום דבר לא נראה לך שהוא מספיק שלם. כן, אבל אם עכשיו, סתם דוגמה, אני בקרוב לנסם לשבע, ואין משהו מספיק שאני רוצה, והזמן עובר, ונגיד שאני לא עובר, חיים ממשיכים. לא בא לי לעבוד. מה הבעיה בזה? יש מלא אנשים שרוצים... יש מלא אנשים שרוצים להיות במצב שלך, אומרים, תן לי להיות צעיר, לא לעבוד. אין שום בעיה, אבל אתה מסתכל כאילו... על החיים. אתה אומר, כולם מתקדמים בבית הקברות מצד ימין, ואני מתקדם מצד שמאל. מה פתאום? אתה אומר, הם ימותו וישאירו ירושה גדולה. ואני אמות וישאירו ירושה קטנה. אני אמות וישאיר חובות אחריי. אתה יודע, אם על אנשים שכל, הדבר הכי טוב בעולם זה למות ולהשאיר חלק חובות. זה הדבר האידיאל. כאילו, זה טיפש, עבד כל כך קשה ושאיר את זה עוד לאחרים. זה חכם, הצליח לבזבז ושאיר את החובות לאחרים. תמיד זה חשיבה, אבל אתה אומר, לא נעים, מה, כולם עובדים כל כך קשה, אני אנוח. מה פתאום, לא נוח. אני רוצה עבודת קשה. אני מסתכל על אנשים. סתם דוגמה, אני אתן לך דוגמה, שחקנים או זמרים. נגיד, עובדים על תקליט זה או אחר, הופעות, או... אחד הוא מסתכל בסרט הזה, אחר כך להמציא את עצמו שם, ואני... תקשיב, למה אתה רוצה להיות כמוהם? אתה בשחק... איזה דרך? למה? דוגמה, ראית לאחרונה, הלכתי ברחוב, קרה משהו כזה, ראיתי חתול. שאלתי אותו, מה הדרך שלך? לא ענה לי. עכשיו תקשיב מה קרה. אני אמרתי, אני חייב לדעת מה הדרך שלו. אמרתי, גם הוא לא ענה לי, אני אעקוב אחריו לראות מה הדרך שלו. הלכתי, ראיתי הדרך שלו, לפח השפעה קרוב. הלך, חיפש, מצא אוכל. אמרתי, טוב, בוא נראה מה הוא עושה עכשיו. אכל. מה הוא עושה? ראיתי יושב. אמרתי לו, מה הדרך שלך? ברח ממני. אמרתי, אני אעקוב אחריו בשקט לא יפתיע. עקבתי, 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 ראיתי, תפס לזה פינה מתחת לעץ וישב. אמרתי, אבל מה הדרך אחר? עכשיו אני חייב להבין מה הדרך שלו, מה דרך החיים שלו, מה השאיפות שלו, מה המטרות שלו. אמרתי, יש מלא אנשים עושים תקליטים, מה אנשים שחקנים כדורסל, מה הוא עושה? איך הוא יכול לחשוב לעצמו? מה, כל החיים ככה לשבת מתחת לעץ? נכון, בחיים שלו נכון. אין להם את הסכל לסבול. מה הוא? מה הוא? סתם כן, מה סתם לסבול? אנחנו יש לנו סכל, אנחנו לא מוכשר. קיבלנו את העונש. קיבלת את העונש. זה מה שאני מסביר. בכל מקרה, בסופו של דבר, הבנתי שאני לא צריך להסתכל על החתול. אני צריך להסתכל על הקיר. אמרתי, מה הדרך של הקיר? בוא נבדוק מה הדרך שלו. מה הוא עושה כל היום? הוא אומר, פה לא עושה כלום. זה הדרך שלו. עכשיו בוא נבדוק. מה יש יותר? יש דומם, צומח, חי, מדבר, נכון? בעולם יש דומם, אבן זה דומם, צומח זה צמחים, חי זה בעלי חיים ומדבר. מה הכי יש הכי הרבה? דומם. מה יש הכי זה? צומח, חי, מדבר, נכון? בפחות, כאילו. כן. זאת אומרת, שרוב העולם מה עושים כל הזמן? כלום. עומד. כלום, עומד.
עכשיו, אבל מה יש פחות מדומם? כלום. כי ביקום, בקוסמוס, גם דוממים. יש לך חושך בכלל, בין כוכב לכוכב, יש לך 5 מיליון שנות אור, כלום. אף אחד אפילו לא עומד שם, אפילו גם לעמוד לא עומד. ואם אתה תלך עוד צעד אחד אחורה, יש לך גם את הכלום בכלל לפניו. זאת אומרת, רוב העולם, הרוב הדומם, מה שנקרא, הרוב הדומם, הוא דומם. אבל יש. עכשיו, אם אתה מתחיל לראות, יש יותר צמחים שקצת זזים, יש בעלי חיים שזזים יותר, ויש בני אדם שם זזים כל היום. אתה מבין? יש את זה. עכשיו, השאלה, למי אתה שייך? לרוב או למיעוט? למיעוט. יפה. אז אני מעדיף להיות שייך לרוב. אני הולך לפי אחרי הרוב. אמרתי, בוא נבדוק מה רוב העולם עושה. רוב העולם דומם. אני דומם. מה אני צריך לעשות? לזוז, אין שם לזוז, למה אני צריך להיות? יש מיעוט שהוא צריך לפרנס את הרוב, לא? תראה, מי יפתח את העולם? צריך קומץ, נכון? אם כולם יהיו דוממים, מי יפתח את העולם? אז אמרו, בוא נפיל את העולם, בני אדם. תבין, עכשיו אתה צריך לבחור מי אני רוצה להיות. אני רוצה להיות הדומם, שאני טוב לי איך שאני, או שאני רוצה להיות במחלקת העבדים, שהם כל הזמן אחראים לפתח, לבנות, ליצור. אני רוצה למצוא את הייעוד שלי. מה הייעוד של הקיר? להיות קיר. הייעוד שלך לשבת על הכיסא. אולי זה הייעוד שלך? אולי הייעוד שלך זה לשבת כל היום בבית, להתהפך מצד לצד במיטה. זה הייעוד שלך. הקיר תפקידו לעמוד, ואתה תפקידך להתהפך. יכול להיות, אבל זה לא טוב לי, זה נגיד שזה... אולי גם הקיר לא טוב, לא? הקיר לא, אני אשתור, לא אפשר לי. אולי יש לא. יכול להיות. לא, אז אל תגיד אלינו. אמרנו, מה שאתה לא בטוח, אתה לא זה, נכון? אתה רוצה את הבאים? אל תגיד דבר שאתה לא בטוח. תגיד, אני חושב שאין לו. תגיד, נראה לי שאין לו. אוקיי. אז תמשיך. מה שאני מנסה להסביר לך, שזה לא משנה מה אתה עושה. אתה תהיה ככה, תהיה ככה, תהיה ככה, אתה בסוף תקטר בכל מקרה. אתה צריך בסוף התהליך לנסות להביא את עצמך למצב שתמיד תהיה חופשי. אחר כך, בזמנך פנוי, תיצור תקליטים, תיסח גם כדורסם, מה שאתה רוצה תעשה. תקשיב, קודם כל אתה צריך שיהיה לך טוב מבפנים. כמו נגיד שאתה רעב, קודם כל אתה צריך להיות שבע, אחר כך תחפש את הקינוח, נכון? נכון, אבל כי אם אתה תחפש את הקינוח, אתה תהיה שבע, אתה תמשיך לרעב. קודם כל אתה צריך למפעילים להיות משוחרר, מי שיהיה טוב. אחר כך כשאתה מת, תעביר את הזמן, תבחר מה אתה רוצה לעשות. אתה רוצה לנוח תנוח, אתה רוצה להיות תקליטים תקליטים, אתה רוצה לנקות חלונות תקליטים, מה שאתה רוצה לעשות. מה אתה מבין? רגע, מה הבנת? שצריך טוב מבפנים, לא להסתכל על החוץ, החיצוני. כמו? שהיית ילד. כמו שהיית ילד, שהיית ילד בגיל 3. היית בתחרות עם אנשים שמוצאים תקליטים, שחקני כדורסל, לא מה אכפת לי, שהם יוכלו לעבוד, אני נהנה לשחק בחול, מה אכפת לי מהם בכלל? נכון? יפה. אלא עכשיו, מה קרה? אתה גדלת, ומה גדל יחד איתך? השכל. מין גדל, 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 לא, זה לא טוב, מה, אני לא בסדר, אני צריך להיות שונה, צריך להיות שונה, צריך להיות שונה, צריך להיות שונה. עד שבסוף, כבר לא טוב לך שתנח. שיסתבך. כאילו, תראה, כולם עובדים כדי לנוח. ואתה לא טוב לך מזה שתנח. אתה קולט איזה מצב ואיזה מצב משתגע. כאילו כולם עובדים כדי בסוף להגיע למצב שלך, שיכולים לנוח. ואתה אומר, לא, לא מתאים לי שאני אנח, אני רוצה לעבוד. לא מכך לעבוד, לא טוב לי. לא טוב לי שאני סתם חי. אני רוצה לעבוד, לעשות משהו. למה לעשות משהו? אנשים עובדים, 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 כדי שיהיה להם הכל, ואז הם יוכלו סתם לחיות. לך למישהו שהוא ממש עשיר, שהוא מה זה, תשאל אותו, למה אתה עובד? אומר לך, אני רוצה להגיע ליום שאני אוכל לעשות מה שבא לי. שאני לא צריך לעשות שום מטרה, שאין לי שום מטרה, שאני יכול לשאול כמה שאני רוצה, שאני יכול לחיות בלי מטרה. המטרה שלהם זה להגיע למצב שהם יכולים לחיות בלי מטרה. עכשיו, אתה כבר נמצא בלי מטרה. אבל המוח כל כך השתגע, שאתה אומר, לא, מה פתאום, מה ננח? אני צריך לעבוד, תאמץ, מה סתם לנוח, בשביל מה נכרם, אני חייב חשבונם, לא מתאים, לא נוח. מה אתה מבין? שהסתבכנו על זה. יפה, מה הפתרון? הפתרון זה להתחיל להיות אותנטי, הפתרון זה להיות אותנטי עם עצמך. מה באמת חשוב לי? זה באמת משנה אם אני אציא תקליטים או לא אציא תקליטים?
ואם אני אהיה סופרמן זה משנה, אז אני אהיה סופרמן, גם סופרמן יש לו עבודה קשה. אפילו סופרמן לאחרונה מת, נכון? לא, זה שהשחקן הזה ברור. בדמות בקומיקס, בסוף, ניצח את הטוב. אחרי הסופרמן מצא, בסוף גם ניצחו אותו. תמיד אחרי כל המאמץ וכל העבודה, עוד בסוף הפסיד. תמיד, אתה יודע איזה בינוס זה? תראו לך, אבל אתה לא סופרמן, אבל לא תחזבתי כל כך הרבה. אני מנסה להגיד, תבדוק מה באמת חשוב לי, לא מה אמרו לי שחשוב. אם אנשים אומרים לך שחשוב לעבוד, מה אתה צריך להגיד להם? להגיד להם, אתם חושבים שזה חשוב לעבוד? אז לכו לעבוד, למה אתם מדברים איתי? מישהו אומר לך, נגיד, זה חשוב להתחתן, אז אתה אומר, אז לך תתחתן, אני אומר, אבל אני נשוי. אתה אומר, רגע, אתה לא אומר, נכון, תתחתן עוד פעם, אם זה כל כך חשוב להתחתן, זה כל כך חשוב להתחתן, אז הוא אומר לך, אבל אני לא יכול להתחתן, אני כבר נשוי, אז תתגרש, תתחתן עוד פעם.